כסף! למה אתה לא מגולח? ספירת העומר, הרסר! אדם פיקח היה זה שבדה מליבו את האלוהים. אפלטון, 427-347 לפני הספירה. והנעה למה לא מצוחצח גם ספירת העומר? מצוחצח המפקד! השנאה נובעת מהרגש והבוז מן ההיגיון, ושניהם גם יחד מחוץ לתחום שליטתנו. ארתור שופנאוור, 1788-1860. נשבע המפקד, סרצחתי בבוקר, המפקד! שוטים נחפזים במקום בו מלאכי מרום חוששים לפסוע. מי אמר את זה? ג'ונתן סוויפט, המפקד! אלכסנדר פופ, 1788-1844, רד ל-20. אתה זרקת את הנייר הזה? כן, הרסר! והחיים הם מה שמתרחש שעה שאתה מתכנן תוכניות אחרות. ג'ון לנון, 1940-1980. מצטער, הרסר! הארכיטקטורה היא מוסיקה שקפעה. גטה, 1749-1832, הרסר! שתוק, הרה קטן, מי שאל אותך בכלל, איפה אתה חושב שאתה נמצא? איפה אתה חושב שאתה נמצא? מה כתוב בשלט הראשון בכניסה למחנה מיד אחרי השין גימל? הסיגנל הוא לבוש המחשבה! אחד אחרי! הגיהנום הוא הזולת, שמור הניקיונו! ברור! ברור, המפקד. תרים את הנייר. קח את הדתי אחד על אחד. שתבואי לשכב איתי, תלבשי שמלה שחורה מאוירת ב... תותים! ותחבשי מגבעת שחורה מקושטת ב... תותים! ותחזיקי סלסילת... תותים! תגידי בכל דק ומתוק... תותים! תותים! מי רוצה... תותים! אל תלבשי כלום מתחת ל... תותי! שמלה. אחר כך חוטים יעלו אותך למעלה ויורידו אותך על הזין שלי. יונה וולח, 1944-1985. חופשיים. יאללה, עופו לי מהעיניים.